שלום. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר נפלא, בוקר ברוכה, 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 ברוכה. בא לי לסלסל את קולי. וואי, ממלא, אני מתעלה. יואו. יואו, סבא לי, גם לך נשאר. בואו, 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 בואו. איפה בלונים? איזה מתוקאי! כזה ריגוש! איפה הבלונים? איזה חמודות! מירב, אני רוצה תמונה. מירב, אני רוצה תמונה איתה. לא, לא, אני חייבת עם אבא. כמה פעמים נסעתי בדרך עשיתי כשתמונות, הלב היה מצווה, איפה הייתי מביא את זה, איך הייתי קשור. זה לא להאמין, לא להאמין.